שאלה. כי זה לא נכון. טוב, אתה רוצה לך, מה שאתה אומר, זה לא נכון. איפה ראית את החומרה שלפי המוח שלך עובד? ראית חומר, איפה ראית איך המחשבות עובדות? לא ראית כלום. אבל אתה רואה את הקופסה. איפה ראית את הקופסה? אתה מניח שבתוך המוח שלו מתרחשות מחשבות, אבל אתה ראית פעם את המחשבות? ראית פעם איך המוח מבצע את הפעולות שלו? בחיים לא ראית את זה. לא, אני לא יודע איך זה עובד, אבל גם מחשב אני לא יודע איך הוא עובד. אני נכון, אז מה השאלה? אני עדיין רואה את הקופסה. נכון. ואני רואה שהיא שם, אבל... אני, כי הקופסה, זה... גם אתה לא רואה איך המוח שלך עובד. לא, דווקא המוח שלי יש לי נגישות, אבל המוח של אחרים אין לי. אין לך נגישות גם למוח של עצמך. מה אתה שואל עוד פעם? מה אתה רוצה שתהיה התשובה? מה אתה רוצה שנראה לך שיש נגישות או נראה לך שאין נגישות? לא, מה אתה מעדיף שנבין? משהו מוזר לי בזה שרואים שיש ראש, שרואים את זה, שכאילו אתה רואה אחרים עם ראש, ואתה רואה את כל המכניקה, ואתה רואה את כל המכניזם, ואתה... זה כאילו... אני אומר, אם זה אשליה, אם זה סוג של אשליה יש פה, למה אשליה מראה את ה... איך אני רואה אותה? זה כאילו... לא, אתה תסביר, אתה תסביר. עכשיו הוא הביא בית אחר, הוא אומר ככה, אם העולם הזו אשליה, אז כאילו, אז למה זה נראה כמו ממשי מדי? אז למה אני רואה את הקופסה שהיא... אתה אומר כזה, אתה אומר בדרך כלל כשעושים קסם, אתה אומר בדרך כלל כשעושים קסם, מסתירים את הקסם. לא מראים לך את המכונה שעושה את הקסם. נכון. לא מראים לך את הידיים של החוטים. כן, עכשיו אתה אומר כזה דבר, אתה אומר כאילו, אם הכל פה אשליה, אז למה האשליה הזאת גרועה? אז מה, בעיה שהיא גרועה מדי? אולי, זה אשליה גרועה. לא, אז זה ראש שאין אשליה. זה ראש שאין אשליה. אתה חושב שזה אשליה? אם כן, זה כבר אשליה. אני חושב חייבת להיות מידה של אשליה. אוקיי, אז איפה המידה של אשליה? ומה שאתה לא מבין שהוא אשליה, זה המידה של אשליה. מה שאני לא מבין. תקשיב, יודע מה? בוא נעשה אחרת. תקשיב, בוא ניתן לך טיפ. ניתן לך טיפ. במקום לשאול שאלה, שמורכבת על סמך דברים לא ברורים, בוא ננסה לברר את האמיתות עצמם. האם אני רואה את המוח של עצמי? האם העולם הזה הוא אשליה? האם אשליה אמורה להיות ככה וככה? לך כאילו תרכיב את זה לחלקים יותר קטנים, תפרק את זה לחלקים יותר קטנים. אתה כבר מניח המון הנחות ומרכיב באמת שאלה. אתה מבין מה אני אומר? תתחיל קודם כל מהבסיס. האם באמת המוח שלי הוא המכונה שמייצרת את המחשבות שלי? האם זה אומר שזה אשליה? האם אני יודע שזה אשליה? אם אני יודע שזה אשליה, האם עדיין נשארת אשליה? האם אשליה אמורה להיות ככה? האם זה ככה? אתה מבין? כן. מה אתה מבין? לא יודע. אני מרגיש שאתה לא ניסחתי את השאלה. לא יודע, אתה הבנת. לא, אני נותן לך טיפ. בסדר, אבל... אני מבין מה אתה אומר. אבל השאלה שלך מבוססת על כל מיני הנחות יסוד. כן. מה אתה אומר? מה אתה חושב? לא, אני מבין את ההצעה שלך. מה אתה אומר עליה? אני מנסה לשאול את עצמי אם שאלת את השאלה ואם זה... כי יש לי איזו שאלה ואני לא יודע מה, משהו מוזר לי בזה ש... פשוט משהו מוזר לי ואני לא יודע מה זה. לך יש בראש שאלה. אני, אוקיי. יודעים מה, תקשיבו. הוא אומר, כואבת לי הבטן. לא, סליחה, לא כואבת לי הבטן. כואב לי משהו, לא יודע מה. בסדר? זה בעצם מה שהוא אומר. זה רק כזה דבר, בוא ננסה לבדוק לפני השאלה, ואתה אומר, יש לי איזו תחושה שיש לי איזו שאלה כזה, משהו פה לא ברור לי, ואני לא יודע להסביר מה לא ברור לי, נכון? אז מה אנחנו עושים? מאיפה נתחיל? מה? מה? כן ברור לך. בוא נבדוק מה כן ברור לך. בוא נרכיב את פיסות המידע שמהם אתה מבסס את השאלה. שזה באמת מה שאמרתי לך לפני שתי דקות, במילים אחרות. סבבה. אוקיי, אז מה ידוע לך? תראה, אני רואה אנשים ואני רואה שיש להם ראש. פיזי? פיזי. יש להם, בוא נראה, אתה רואה מולך צורה, שאתה מגדיר אותה כבן אדם. הבן אדם הזה מורכב מאוד כמה את הצורות, ולאחת הצורות שבתוך האדם אתה קורא לזה ראש. נכון. יפה, הלאה. תשימו לב להבדל, איך כדי לפתור את השאלה, אני כבר מראש מגדיר את המושגים, אני כבר מראש מגדיר את המושגים כיחסים ולא כמוחלטים. כי אם אתה מגדיר לא, הוא אדם וזה ראש וזה חושב, אתה קורא לזה חושב מהצד שלך, מהאמת הזה והזה, זה ככה וככה וככה וככה. מראש כבר עדיף להגדיר את זה כיחסים, ואז יש פחות סיכוי לברדק אחר כך. תלוי איפה רוצים להגיע, אבל ברגע שהוא הולך ליצור לי קונפליקט בין שני דברים, אני כבר מעדיף
להגדיר אותם מראש כיחסיים, ואז יש פחות סיכוי לשאלה אחר כך. אני את החשיבה. הוא הולך להביא לי פה שתי דברים שיסתרו אחד את השני. אז אני מראש אומר, בוא מראש נגדיר את הדברים, בוא נראה אותם כפי שהם, בלי להוסיף משהו. אני מקווה שאני אגיע לסתירה, שאני אמצא את הסתירה. אוקיי, או שתבין מה חשבת לשאול קודם, או שתראה שאין סתירה. יכול להיות שהפרדוקס הוא לא פרדוקס בכלל, יש שני סוגים שונים, מה אתה רוצה? זה יפה. הלאה. עכשיו, את הראש שלי אני לא רואה, אין לי... אתה רואה, יש לך מראה, נסתכל במראה, אתה רואה, דרך אגב, הנה, שנייה, שים לב למניפולציה שעשית פה. שים לב, אמרת, אני לא רואה, תגדיר רואה, רואה באיזה מובן אתה לא רואה. לא רואה במובן... לא רואה בעיניים. לא רואה בעיניים באופן ישיר. אבל אתה עדיין יכול לראות את הראש שלך, אתה יכול לדעת בו, זה גם לראות. גם לגעת זה לראות, גם לגעת זה לראות. באמת, באמת. איך אתה יותר בטוח שיש לך ראש? לפי שאתה נוגע או לפי שאתה רואה אותו? זה קצת נוגע במהות השאלה. איך אתה יותר בטוח שיש לך רגל? לפי שאתה רואה אותה, לפי שאתה נוגע בה? מה אתה יותר בטוח? כל הפרטים האלה נותנים לי... לפי מה יותר אתה בטוח שיש לך רגל? לפי התחושה של הרגל. לפי המגע הפיזי. נכון. אם אתה, יש רגל, אתה אומר, אני לא יודע אם יש או אין, אתה צובט, לראות מה אתה מרגיש. מי תן לך את הוולידציה אם זה יש או אין הרגש, היד, לא העין. אני אומר גם זה ש... נכון, נכון, אז איפה הרואה יותר חזק? אין בעיה, אין בעיה, אז פיזית, גם אם אני מרגיש את הראש שלי עם הידיים, זה עדיין מוזר. זה עדיין מוזר. לא, עכשיו, מה אני אומר? אני אומר את כל החיים שלי... זה עדיין מוזר לך כרגע. נכון. ומה מוזר לך כרגע? שאני את כל החיים חווה מהמקום של הראש. איך אתה יודע? כי זה המרכז. מה החלטת? שכואב לך יד, מאיפה אתה חווה את זה? מהמוח. באמת? כן. איך אתה יודע? מה זה יד? אם היו אומרים לך, היית יודע שזה מהמוח? שכואב לך, אתה אומר, כואב לי יד, כואב לי הרגל. כואב לי הבטן, כואב לי הבטן. לפי מה החלטת שהראש הוא המרכז? לפי מה החלטת את זה? אולי כמו הכי גבוה? אולי כמו נותן הרבה אינפורמציה? איך החלטת את זה? אמרו לך ככה. אבל כשאתה מקבל קביעה, מה, כואב לך המוח או כואב לך פה, באצבע? נכון, איפה כואב? אז לא ביד. ביד. אה? אז מה השאלה? אבל זה כן אותות של המוח. אותות של המוח או כשיד כואבת, קורה במוח משהו? זה המוח החליט, איך המוח יודע שהיד שלי קיבלה מכה, מאיפה הוא יודע? אותות חשמליים. היד אמרה לו, אז היד החליטה. היד אמרה למוח, תגיד לי שכואב לי. היא הבהירה לו אותות עצביים. אה, הבנתי, אז היד אמרה לו, אז מי החליט על הפעולה? היד. נכון. יפה, אז מי המנהל? היד. לא. בהקשר של יד, אז היד, הרגל. היד מעבירה אותות איפה יכולה, אבל איפה שאתה יודע את זה, זה בראש. איך אתה החלטת? באמת, אתה יודע את זה ביד, שהיד כואבת, היד כואבת, לא הראש. עכשיו תגיד, אם אין ראש, אתה לא יודע שהוא כאב היד. נכון. גם אם אין יד, אתה לא יודע שהוא כאב היד. חוץ מזה, אם אין ראש, אתה לא יכול להוכיח שאתה לא יודע שהוא כאב היד. אולי אם אין ראש, אתה עדיין יודע שהוא כאב היד, רק אתה לא יכול לבטא את זה. אוקיי. זאת אומרת, אם לא יהיה לך ראש, לא יחב לך, איך אתה יודע? אולי יחב לך, אתה לא יודע שכל יחב לך, אולי יחב לך היד, רק אתה לא תוכל לבטא את זה ביחס אלינו. טוב, אז מה השאלה שלך? מה השאלה? אז הוא נכון לומר שהראש הוא המנהל? שהמוח הוא... זה לא נכון לומר, כאילו הקונטרול זה הראש. אי אפשר להסכים לזה? לא, תגדיר קונטרול. יש חללית. אתה יכול, יש תטילים ויש חדרים ויש דלתות מפתחות ונסגרות. עדיין מרכזה בקרה, זה... באמת, באמת, הייתה חללית שבגלל שזה אריח בצד השתחרר קצת, אז החללית לא חזרה לכדור הארץ, אתה יודע את זה? בגלל שמה? המעבורת ההיא, של קולומביה נראה לי. לא, גם קולומביה לא חזרה. לא, היה איזה, נכון? בגלל שהיה שם עצוב, בגלל שהיה חסר בורת, המעלית, זהו, סליחה, החללית לא חזרה. אז מה זאת אומרת? אז מה עיקר החללית? ברור שהמטוס לא יכול לטוס בלי הכנפיים, אבל עדיין... הוא גם לא יכול לטוס בלי... אבל המנוע הוא יותר מחויב. המנוע? הצבא צועד על קיבתו, קיבה לא מחויבת כל כך. מה אתה מחויב? היד או המוח? זה מה שאני שואל. מחויב ביחס למה? מחויב ביחס ל... ביחס לאוטפוט שלנו פה בעולם? בן אדם.
לא, לא. למה שאנחנו מגדירים כחוויית האדם, או לחוויית האדם באופן סובייקטיבי. אתה לא באמת יכול לדעת מה חווה אדם בלי מוח. אתה לא יודע את זה. נכון. אתה יכול לומר שביחס למה שאנחנו מגדירים כחוויה, אז מה שידוע לנו, שהוא שאין לו ראש, לא מבטא חוויה. אוקיי. זה נכון. אוקיי. הבנת את ההגדרה? כן. מה הבנת? שזה... או במילים אחרות, ביחס למה שאנחנו מגדירים כחיים, אז הוא ללא ראש אינו חי. אבל מצד שני, אם נגיד נגדיר חיים כתחושה סובייקטיבית, יכול להיות שהיד ממשיכה לחיות גם אם נותקת מהגוף, אתה רק לא יודע על זה. כמו שבטא, אתה יודע, חותכים את הזנה, ריוסטק. בכל אופן, הדבר שאני כרגע הכי מזוהה איתו כהאני, זה כאילו יוצא מהראש. יוצא מהראש? כן, הוא הראש, הוא המחשבות, ההזדהות, הסיפורים. מי החליט לך שזה בראש? אבל זה לא נכון, אם תחשוב בעידון, רוב המחשבות והחוויות שלכם לא קשורות לראש, הן קשורות לגוף. קר לי, חם לי, איפה אתה מרגיש את זה בראש? אבל זה לא... רוב האירועים שקורים לך בחיים, לא בראש. זה לא אבל מזוהה לי כאני, כהסיפור האישי שלי. באמת? שמרביצים לך, מרביצים לראש או מרביצים לגוף? זה מרביצים לי כרגע, יכולים להרביץ לעוד הרבה אנשים, וזה לא קשור אליי בהכרח באופן אישי, זה לא... אני כבר במקום אחר, זה כבר לא השאלה. אבל בוא נזרום איתך, בוא נניח שהראש למרכז. עבוד, איבדתי ריכוז כבר, עכשיו אתה לא... אתה לא איבדת ריכוז, כמו שאתה לא היית מרוכז גם קודם. נכון, אמרתי לך מראש, אני לא יודע מה השאלה. טוב, נניח הראש למרכז. בוא נניח שהראש למרכז. טוב, הנחת יסוד ראשונה, ראינו שזה כבר לא ברור. בוא נניח השני, הראש הוא מרכז, מה השאלה? הראש הוא המרכז ובלעדיו אין קיום לגוף, בלעדיו אין תחושה, אין רגש, אין מחשבה, אין כלום, יש ראש, יש, אין, אין. אז מה השאלה? אז... לא יודע. רצית לשאול על איך אנחנו רואים את המערכת הפעלה של עצמנו, משהו כזה, לא? כן, זה השאלה, חוכמת החומרה. אז תמשיך, אז מה השאלה? אני הזכרתי לך את השאלה, אז מה השאלה? אז אם אני חווה את זה מתוך החומרה, כל הסיפור, אז... איך אני רואה את זה מבחוץ? כלומר, אם זה המחויב, אז איך אני רואה את המחויב מחוץ עלי? משהו כזה, כאילו... רובוט לא יכול לראות עוד רובוט אחר? כאילו, הוא לא חייב לראות עוד רובוט אחר, זה לא צריך. אתה אומר שיש לך הנחת יסוד שאומרת שהליבה של המערכת צריכה להיות סמויה מהעין. משהו כזה. משהו כזה. וברגע שאתה מניח את זה, אתה אומר, אם הליבה של המערכת צריכה להיות סמויה מהעין, אז איך יכול להיות שאני רואה את מערכת ההפעלה, אם גם לא של עצמי, של אחרים? ואז בעצם דרך זה אני לומד על מערכת ההפעלה של עצמי. אבל זה כאילו היה צריך להיות איזה קוד סגור כזה שאין גישה אליו ואף אחד לא יכול לדעת מהו, נכון? וזה נכון דרך אגב, כי מה שאתה באמת גורם לך לעשות את מה שאתה עושה, זה אף אחד לא יודע. אתה, אז יש לך מלא תיאוריות, אבל עוד לא מצאת בשום מקום את הסיבה הראשונה מסתובבת לטייל. בשום מקום עוד לא מצאת את הסיבה שאתה רוצה את זה ולא את זה, או זה וזה מחוץ למערכת. מצד שני, גם לזה אתה יכול להגיע. מחוץ למערכת המבדרת.